טוב, אז מה קורה אנשים? לי קוראים ינון זעפרני, אתם יכולים לקרוא לי ינון זי חברים. וחברים, אני מתרגש להודיע שזה עתה פתחתי ערוץ חדש חברים, זה הערוץ החדש שלי. וזה בעצם הסרטון, זהו הסרטון הראשון בערוץ שלי חברים. סליחה, סליחה, איזה קטעים חברים. אז זה הסרטון הראשון בערוץ שלי חברים. הערוץ הזה בעיקר יעסוק בקלאש רויאל חברים כרגע. בהמשך בעזרת השם אנחנו, כן אני דעתי, אני לפי דעתי, סתם. כרגע הערוץ הזה חברים יעסוק בעזרת השם בקלאש רויאל חברים, כן. אני החלטתי שאת המשחק הזה שהתחלתי לשחק והכרתי אותו לפני איזה 7-8 שנים שהייתי בכיתה ט', שהייתי בכיתה ה' משהו כזה. אני החלטתי שאני רוצה לקחת את המשחק הזה ולהחזיר אותו למה שהוא היה, מה שנקרא אצלנו הדתיים, להחזיר עטרה ליושנה חברים. אני רוצה להביא את המשחק הזה למה שהוא היה פעם. אני יודע שגם היום עוד יש מלא שמשחקים אותו, אבל אני רוצה להפוך את המשחק הזה, להחזיר אותו ממש למה שהוא היה פעם, שהוא היה הטרנד הכי חזק חברים. וכרגע לכן הערוץ הזה יעסוק בקלאש רויאל חברים. בהמשך בעזרת השם אני גם אביא משחקים חדשים כמובן כמו ברול סטארס, פיפא, מג'ד סוקר למי שלא מכיר, ממש כמו פיפא, ואני יודע, רובלוקס, קול אוף דיוטי, נו, איך באחלה השם של המשחק, מיינקראפט, לא, איך באחלה השם שלנו, נו, איזה אידיוט אני, הטרנד הכי גדול עכשיו חברים, באחלה השם של הטרנד כמעט הכי גדול עכשיו. וואו חברים, יאו, נו, איך באחלה השם של זה. טוב חברים, לא נורא, ברח לי השם של זה, אבל אתם יודעים, המשחק עכשיו הזה שצריך להרוג אנשים, נו. יאו, ברח לי השם שאפשר לשחק מלא, אני משהו עם טד תורג'מן, דמנט. יאו, ברח לי השם. פורטנייט חברים, פורטנייט, איזה אידיוט אני חברים. פורטנייט, בסדר שם גם פורטנייט, אבל כרגע אנחנו עוסקים בקלאש רויאל בלבד חברים. וכמו שאתם יכולים לראות במצלמה, אני כרגע מצלם פה בלילה בחושך, וגם אני בתוך האוטו, כי אין לי כל כך מקום לצלם חברים. בקיצור, זה הערוץ שלי חברים, תעשו סאב, תעשו לייק, תחצו על כפתור הפעמון חברים, כדי שבעצם תוכלו לקבל עדכונים כל פעם מראש, התראה מראש, ברגע שאני מעלה סרטון או לייב או שורטס או מה שלא יהיה. וחברים, זהו חברים, זה בעצם הערוץ שפתחתי עכשיו. אני מקווה שתפרגנו לי גם בתגובות, אתם יכולים לכתוב בתגובות מה שאתם רוצים חברים. אני אשתדל בעזרת השם להגיב על כל התגובות חברים. אני אשתדל בעצם כל דבר שצריכים, תמיכה, עזרה, עניינים, כל מה שרוצים לשתף אותי, אתם יכולים לשתף אותי בהכל חברים. על הכל אני אעזור לכם, על הכל אני אענה לכם בעזרת השם. טוב חברים, זהו, אז בלי חפירות מיותרות, בואו ונתחיל. אז אוקיי חברים, ככה. אז כמו שאמרתי, עכשיו אנחנו משחקים חברים בקלאש רויאל חברים. משחקתי במשחק הזה שנים. סתם, לא, ראיתי את המשחק, התחלתי לשחק בו, ודווקא כשהגעתי, פעם הייתי מגיע לארנה 4-5 כזה, 6 גג, ולא כל כך הייתי מצליח להשיג לג'נדרים חברים, אבל עכשיו הגעתי לארנה 10, ועד שהצלחתי להגיע לארנה 10, לא הייתי כזה טוב פתאום, לא יודע, הגעתי לארנה 10 חברים, אבל הקלאש רויאל המעצבנים המטומטמים האלה, סופרסל, החליטו לעשות שעד ארנה 10, כולל ארנה 10, אין לג'נדרים. רק בארנה 11 חברים מתחילים הלג'נדרים, כמו שאתם רואים. אז המטרה שלי זה להגיע לארנה 11 ולהשיג לג'נדרים חברים, ואני רוצה בעזרת השם לעשות את זה איתכם ביחד, כן כן, איתכם ביחד. בסרטונים אנחנו נעלה ונעלה עד שנגיע לארנה 11 ונשיג לג'נדרים. אז אני פה בארנה 10, כמו שאתם רואים, יש לי 3060 גביעים. כן, אני פה את הבחירה, בחרתי את הלידו ארבריאן, וב-3100 יש לי את התיבה לייטנינג צ'סט. אני אשתדל להשיג אותה בשבילכם ולעשות עליה סרטון כמובן חברים. עכשיו בואו נחזור אל איפה שהיינו, דקה, כן. בואו נראה מה יש לי פה, יש לי פה כמה דברים לפתוח, יש לי פה את זה חברים. וואו חברים, לא, זה בעצם בואו נעשה חברים, אני רוצה את זה אני שומר לי למחר חברים, בסרטון מחר. יש לי פה שתי קופסאות כאלה לפתוח, שתי כוכבים, שתי כוכבים, אחת בלי כלום. שתיהם אני אפתח מחר חברים, מחר אני אעשה סרטון, גם מחר יענה סרטון בערוץ חברים, ואני רוצה לשמור את זה למחר. מחר גם אנחנו הולכים, אני אראה, אולי אנחנו נשחק את האתגר החדש פה, את הקלף החדש שיצא, שנקרא ברסקר, ברסרקר and run giant. כן, הם כאילו הולכים שניהם ביחד, נראה לי זה כאילו הבת שלו,
נראה זה הבת, או הבת שלה. לא יודע, זה ג'יינט. טוב. קיצר חברים, זה אתגר מטורף, עוד לא שחקתי בו אפילו פעם אחת כמו שאתם רואים. ואני שמעתי את זה בכוונה בשבילכם, אז אנחנו נשחק כנראה מחר, אנחנו נשחק את זה מה שאני מחר בסרטון. אני שמע לכם לעקוב, להירשם לערוץ למנוי, לעשות לייק חברים, וכמובן להפעיל כפתור הפעמון כדי שתוכלו מחר לראות מתי הסרטון שלי עולה, ותוכלו לראות איך אני שיחקתי באתגר המטורף הזה ובמה זכיתי. אז עכשיו אנחנו נשחק, נמשיך לכם פה את כל זה. יש פה מלא תיבות שאני שומר בשבילכם, נעשה גם פתיחת תיבות כמו שאתם רואים. מי שלא ראה, רגע, פה את ארבעת התיבות האלה חברים. וזה הדק שלי, הדק הרגיל. כן, זה הדק שלי. וחברים, שנייה אחת בעצם. זה הדק שלי, אוגריידר, דארט גובלין, קוביל ברל, ג'יינט סקלטון, הנטר, וויזארד, אליט ברבריאן וסקרבי חברים, זה הדק שלי, דק מטורף. אני מניח שחלקכם, אפילו אולי רובכם, הרבה זמן לא שמעתם את השמות האלה, וזה אולי צחק אתכם לשמוע את השמות האלה. אולי אפילו גם קצת שכחתם מהמשחק כדי שהוא היה, אבל חברים, אני פה כדי להזכיר לכם אותו, אני רוצה להרים אותו למעלה בחזרה למה שהוא היה. זה יקרה רק אם אתם תעזרו לי חברים, ונגדיל את הערוץ, ובאמת, רק בעזרה שלכם זה יקרה. אז יש לי פה את האתגר, אנחנו היום נשחק באתגר שנקרא סופר טאצ'דאון חברים, זה למי שלא מכיר, זה כבר משהו כמו פוטבול שצריך לרוץ לקצה השני של המגרש ובעצם לקו של היריב ולעבור את הקו שלו, ומרגע מי שמגיע עובר את הקו ראשון ונצליח. אותו דבר פה, אני שם את הקלפים שלי, את זה, ואני אגיד שמתי וויזארד, הוויזארד צריך להגיע לצד השני, אני שם עוד קלפים, יכול לשים עוד קלפים, נגיד ג'יינט סקלטון או גריידר וזה, שם אותם וכאילו בעצם הם צריכים להגיע לראשונים בצד השני, אבל היריב גם שם לי קלפים, מה שבעצם עושה את זה שיותר קשה שהוא יכול להרוג, שמתי וויזארד ויכול להרוג את הוויזארד, שזה יותר קשה. אז כן חברים, כמו שאמרתי, בעצם מי שמגיע לצד השני ראשון הוא בעצם מנצח, אבל כי צריך להגיע 3 פעמים, כל פעם שאתם מגיעים כאילו מרוויחים כתר, צריך להביא 3 כתרים, כאילו כמו שילוש, הבנתם? כן, עכשיו מה רציתי לעשות? רציתי את האוגריידר, שימו אותו במקום הברבריאן. הוא בדק המקורי שלי, אבל הוא לא בדק של הטאצ'דאון, ולדעתי הקלף הכי טוב לטאצ'דאון זה או האוגריידר או לאבאונד, אבל נראה לי האוגריידר יותר טוב. סליחה חברים, כי למה יש לו מלא חיים וזה מה שהם רוצים לעשות אותו, אבל הוא איטי מאוד, ולאוגריידר יש פחות חיים, אבל הוא מהיר, אז נראה לי שאני חושב שהאוגריידר הכי טוב לטאצ'דאון הזה חברים, אם יש את האוגריידר בדק זה כמעט ניצחון מובטח, כי הוא בשנייה מגיע לסוף של הזה. תכף אתם תראו, הנה התחלנו חברים את המשחק הראשון, אני נורא מתרגש חברים, סרטון ראשון בערוץ שלי. בואו נראה, אנחנו כבר נשים את האוגריידר פה בצד הזה חברים, אופה הוא גם שם לי אוגריידר, לא טוב בכלל, נשים לו פה את הברבריאן, שיט, נראה לי שלא מצליח לראות אותו, אולי כן, תוריד, שיט, הם לא הצליחו להוריד אותו, איזה באסה, אני לא מאמין חברים. האליט ברבריאן לא הצליחו להוריד את האוגריידר חברים. טוב, לא נורא. טוב, יש לו תורים, יש לו 1-0. כן, נשים פה את הוויזארד, תחוף את הוויזארד, מה יהיה, מה זה? בגלל שלי מהמחשב זה נתקע לי. פאק, עוד אוגריידר, אני לא מאמין, שיט, תוריד אותו, איזה מזל. ואני אשים פה גם אוגריידר, ואני אשים אותך פה, בום. וואי, יופי, הנה האוגריידר שלי, ראיתם? אפילו שמתי לב, האוגריידר הגיע למעלה חברים, הגיע לסוף של הגיע לצד של היריב, וזהו חברים, יש לי גם נקודה, 1-1. בואו נראה מה יהיה. נראה לי שאני אתחיל עם וויזארד. כן, let's go baby. וויזארד, אוקיי, סבבה. ונשים את ברבריאן שהם גם מהירים. עד אחר כך מי שלא שמנו, יש לי דאבל אליקסיר, לא כמו משחק רגיל, אז אליקסיר יותר מהיר. נראה לי שהוא פרש חברים, מה שיש לו באינטרנט חברים, ו2-1 לי. כן, 2-1 לי. ממא מיה. בואו נראה, בואו ניקח את טוב, נראה לי שהוא פרש, זה לא כזה משנה, ניקח את האנטר, ניקח את האוגריידר ליתר ביטחון, נשים אותו פה ונראה
האם אני מצליח באמת להגיע שם למעלה, ונראה לי שזהו זה חברים. כן, זהו זה חברים, הוא כנראה פרש או שאין לו אינטרנט, 3-1 לי חברים, המשחק הזה נגמר. רואים שכאילו שילשתי אותו? אז זהו חברים, המשחק הזה בעצם נגמר. יפה, אחלה פתיחה לסרטון חברים, שילוש עד פתיחה את הסרטון חברים, שמח אותי מאוד. ובואו נמשיך, אוקיי, זה עוד משחק בסופר טאצ'דאון. בואו נתחיל עם האוגריידר פה, זה פה שיט. וואו, לא, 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 לא. האמת שהחזירים האלה הם גם קלף טוב. טוב. אם אני שם אותם בצד אחד אוגריידר, מצד שלי נראה לי שאין לו דרך לעצור את זה, אבל... טוב. בוא נשים את... כן, דחוף, ואת זה דחוף. מה? איך הוא לא מת? אתם ראיתם את זה? הרם ריינר הזה הוא לא מת. שמתי לה סקרמי ואת הילד ברבלן והוא לא מת. אוקיי, זה היה מטורף חברים, לא יודע מה הלך פה, אבל זה היה מטורף. ואני ממש מפסיד את המשחק חברים, אני ממש מפסיד את המשחק. נשים את זה. וואו, נראה לי שזה כבר יעצור את המיני פקה, כן. כן, זה כבר יעצור את המיני פקה. לא, לא, אני חייג... אני לא מאמין, אני פשוט לא מאמין חברים, לא מאמין שזה קרה לי. איך לא שמתי לב לכמה סקלטונים קטנים ולאיזה, איך זה נקרא, בץ, הלב כזה קטן המסכן שהרס לי שלי שלו. אתם קולטים על זה כמה, 3 סקלטונים קטנים, סתם, 3 סקלטונים קטנים ואיזה בץ אחד קטן, הלב אחד קטן, גמרו את המשחק הזה ושילשו אותי, זה פשוט לא יאמן במשחק הזה, כדי שרואה דברים יכולים להשתנות כאילו מהקצה לקצה חברים. וואו, חבר'ה, אני מתרגש, סרטון ראשון בערוץ. איזה יופי. אוקיי, טאצ'דאון חברים, פעם אני רוצה לשלש אותו. זה הולך לקרות, אני אומר לכם, אני מרגיש את השילוש כבר, אני כאילו מנבא את העתיד חברים, אני מרגיש את השילוש הזה. הופה, הוא גם שם לי אוגריידר, הוא גם שם לי, זה לא טוב. זה לא טוב. אני אחצור את האוגריידר שלו. של מי הגיע הראשון שלי או שלו, שלי או שלו, שלי או שלו. שלי הגיע הראשון, אני לא מאמין, אתם קולטים את זה? אשכרה, אני לא מאמין חברים, זה צמוד, זה היה כל כך צמוד. שלי הגיע שנייה לפניו, זה היה מטורף חברים, אוקיי, 1-0 לי, זה כבר טוב, התחלה טובה, פתיחה טובה. לא נתחיל עם הג'יינט סקלטון, יש לו מלא חיים, בכל זאת. בוא נשים אותו, וואו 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 וואו, סקרמי דחוף רבותיי, כן אולי יגיע רחוק האוגריידר הזה, הוא ימות הרבה לפני, כמובן. אני אנסה לשים גם אוגריידר, בתקווה שאנט, לא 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 לא, ממש לא. וויזארד דחוף. וואו וואו וואו, וויזארד דחוף. דאון קובן, תוריד את האינפרנו יופי. שיט, לא, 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 לא נורא. האוגריידר הזה, אין רק סקרמי יכול לעצור אותו. טוב, בואו נראה, בואו נמשיך. איפה אנחנו עצרנו? כן. איפה אנחנו עצרנו? לא, בוא נתחיל לפה. וואו, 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 בוא נשים אותו פה. לא, לא, זה לא ייתכן הדבר הזה, חברים. אין לי מה... וואו, וואו, חייב פה סקרמי דחוף, חברים. נשים את זה פה, ואת הוויזר נשים פה. וואו, אני לא מאמין, שמתי סקרמי, איך... לא ראיתי. אשכרה, טוב, 2-1 לא. לא יעזור, אתה שלנו הזה מעצבן אותי, למה? ככה זה, שעשו פשוט משחק רגיל וזהו, נגמור את זה. היה עכשיו, נגמר מה שנגמר היום, האתגר של הסופר קארט צ'אלנג', סופר קארט דראפט צ'אלנג', שזה משהו מטורף, סופר קארט חברים. מי שיודע, מי ששיחק. לא, אני לא מאמין שעשיתי את זה עוד פעם, אני לא מאמין שעשיתי את זה עוד פעם. לא, לא, זה לא יקרה, זה לא יקרה, זה לא, לא, לא. לילה ליל. כאילו עכשיו יש כאלה שאתה עם פרק קטסטרופי. זה המגילה עצובה. המגילה עצובה. משהו כזה. מתאים לשים את זה, אולי בעריכה אני אשים פה איזה מגילה עצובה כזאת. היי סד. לא משנה. טוב חברים, בואו נעשה עוד משחק בסופר טאצ'דאון.
אז זה היה לנו עכשיו ניצחון. במשחק האחרון ניצחתי, במשחק לפניו ניצחתי, זה משחק שלישי כבר. אנחנו עושים, סליחה, אני קצת מתבטח, סופר טאצ'דאון. בואו נקווה שאני אשיג עכשיו ניצחון. סופר טאצ'דאון, יוצאים לדרך. אוקיי, יופי, הנה הברברי הזה ילך, יופי, הנה השנייה מגיע. כן חברים, ויש לנו את זה 1-0. הנה זה מגיע חברים, איזה יופי. 1-0 לי, נקווה שזה ימשיך ככה. והמשחק הזה שלי. אני ממש מצטער אם לא רואים אותי במצלמה טוב, זה ממש מצטער. אני אדאג לטפל בזה כבר בסרטון הבא. סקאמי, יופי, אני מקווה שהסקאמי יעגו טוב, יש פה גם את האנטר, אז כן, הוא לא יצליח להגיע. יופי. יש לנו פה את הוויזארד, האבולודיון. יופי, אני גם שם לו וויזארד. פה אליט ברבריאן. ופה גריידר, ונראה לי שהמשחק הזה חברים גם נגמר, אני חושב. בואו נראה. וואו, פקה, טוב, נראה לי אבל יש לנו גריידר. אוקיי, חברים, בואו גריידר מגיע, חברים, 3, 2, 1. בטח שלנו גם חברים, 2-0 לי חברים. איזו התרגשות, איזו שמחה, איזה יופי. טוב, יפה, 2-0 לי. יופי, עוד ניצחון אחד חברים בזה שלנו. וואו, זה אחד המעצבנים. אני אשים פה סקאמי דחוף. אוי, שיט, זה קלף החנש מאחוריו. קלף החנש קוטל סקאמי חברים, זה לא טוב. לא, זה וולקרי האבולוציון. חברים, נראה לי שהפסדנו את זה. בואו נראה בברן, הנה בברן, הנה טוב. יואו, חברים, זה היה כל כך קרוב, נשאר לו ממש ככה טיפה, נשאר לו איזה דמג' אחד, חברים, אתם קולטים, זה היה מטורף, חברים, אני אומר לכם, זה היה מטורף. נשאר לו דמג' אחד, אני לא מאמין, דמג' אחד. What the fuck? איך, אני לא מאמין. היה כל כך צמוד, בעוד שנייה הייתי מוריד אותו. גם פקה וגם ג'יינט, חברים, זה לא טוב. אני צריך לעשות פה איזה פיצול סקאמי, לא צריך, אני אוריד את הפקה, אבל אני לא צריך להוריד את הג'יינט. אולי נשים עכשיו את בברן, בוא נשים את בברן, הנה את בברן, יש! צריך להוריד את הג'יינט חברים. לא, ולא הגריידר שלו, לא, הגריידר שלו, הוריד את הגריידר, טוב. 2 חברים, וואו, עכשיו זה מחברים, זה המשחק המכריע. בוא נראה, היום אני אנצח אותו 3-2 או שהוא ינצח אותי חס וחלילה 3-2. אני חייב לנצח 3-2 חברים, חייב. ופעם מתי הפקה שלך ינעל הבוק. הקטע של הפקה המזדווג הזה, מה? פקה, גולן רק פקה, אללה. אליט ברבריאן. מה? יש לו וויזרד מאחורה, יואו. טוב הנה, אליט ברבריאן נראה לי. לא, והפסדנו את זה חברים, לא נורא. היה כיף חברים, אבל הפסדנו את זה. איזו באסה חברים. וואו, איזה צמוד זה היה אבל עם הג'יינט חברים, זה היה מטורף. איך שנשאר ממש דמג' אחד חברים, דמג' אחד נשאר לג'יינט, וכאילו הייתי ככה מלהוריד אותו קצת מבאס חברים, אבל לא נורא. צריך לחכות בסופו של דבר איזה משחק. אולי תהיה משנה את הדין קצת? טוב, לא משנה. בואו נשנה חברים, זה יהיה המשחק האחרון בעצם באתגר בסופר טאצ'דאון. לא אותה עוד פעם, לא. רגע. אוקיי, הוא ירד חברים. וואו, מאיפה זה הגיע? שיט. לא, זה היה כל כך קרוב, אני לא מאמין. וואו, לא דמג' אחד כמו עם הג'יינט קודם, אבל זה היה ממש קרוב חברים. יואו. שיט, זריז, אוגריידר, יופי. עכשיו עושים פה וויזרד דחוף. לא, ילך ל... איזה מזדווג, יאללה, גם כן, איפה תקע לי את הקנון הזה, איפה תקע לי אותו? גם כן הוא והקנון שלו. הרס לי את הכל, אם הוא לא נסיים את הקנון הייתי מגיע ישר לזה תוך שנייה. לא, משהו לא הגיע בעצם? לא, הוא לא הגיע. אבל יש לנו פה את זה, והסקרמן נראה לי יוריד אותו. אני מקווה שהסקרמן יוריד אותו, יופי, הסקרמן יוריד אותו. שיט, הוא שם מרון. הוא שם מרון.
יופי יופי, אני הצלחתי למשוך אותו אחריי. איזה... וואו, אתם ראיתם איזה מטורף זה היה? משכתי את הברבריה אחריי. וככה גם מי זה, הוויזרד נראה לי הגיע שם, זה היה מטורף, זה היה מהלך גאוני, זה היה מהלך גאוני הסרטון ריידר הזה. וואו חברים, זה היה מהלך מטורף. שיט, וואו, וואו, טוב, אני לא יכול לעצור גם את זה, גם את הבטל רן וגם את הגריידר חברים. והפסדנו את זה 3-1 לא, אבל לא נורא חברים, הכל טוב, אווירה טובה, זה רק משחק. והעיקר שאנחנו נהנים חברים, וכשכיף לנו ומצחיק לנו. וואו חברים, זה היה מגניב, אבל זה היה תולו שזה היה גאוני, אבל המהלך עם הגריידר חברים. תכתבו לי עוד תגובות מה אתם חושבים, האם זה היה מהלך גאוני. תכתבו לי גם עוד תגובות על הג'יינט, שנשאר לו דמג' שלך, מה אתם חושבים אתם יודעים, זה מטורף זה היה שכאילו נשאר לו ממש דמג' אחד ממש שנייה אחת, זה העניין של שנייה והוא היה יורד. עכשיו תכתבו לי בתגובות האם אתם הייתם מצליחים להוריד אותו, או שאתם הייתם עושים טקטיקה אחרת במקום עושים עכשיו את הגריידר כמו ששמתי. טוב חברים, אז זהו חברים, זה הכל היום, זה הסרטון היום חברים, זה הסרטון הראשון בערוץ שלי, מקווה מאוד שנהנתם חברים. תירשמו, תעשו סאב, תעשו סאב חברים, תעשו לייק לסרטון, תפרגנו בתגובות, אני כמו שאמרתי, אני פה לכל דבר ועניין שצריכים, כל דבר ועניין, כל תמיכה שתצטרכו ועזרה, אני פה בשבילכם חברים. תכתבו בתגובות כמו שאתם רוצים, באמת כל דבר אני אשתדל לענות ולספק לכם מענה, לתמוך בכם חברים, במיוחד בתקופה קשה כזאת חברים. אני אשמח שתגידו לי מה ישב לכם על הלב, אני לא יודע פסיכולוג, כן, אבל אם אני יכול לעזור אני אשמח. וזהו חברים, עד כאן היום, מחר בעזרת השם בדיני דריאנס יעלה סרטון חדש חברים, שבו אני אפתח את התיבות האלה, את התיבות, מה שיש לי פה, שתי אלה, נשמע למחר, וגם את וגם כרגע אנחנו נשחק מחר חברים באתגר של הקלף החדש, שדרך אגב אם לא אמרתי לכם, אז יש לי אותו. אני מתאבד אם אוסיף אותו לדק שלי, ויכול להיות שזה יהיה טוב. הנה יש לי אותו, את הקלף החדש. הנה הוא זה הקלף החדש חברים, מי שלא מכיר תראו זה מה שהוא עושה. קלף חדש, סוג של מקום וולקרי קצת פחות זה, אבל בינתיים הוא מטורף חברים, הוא טוב לסקארמי, הוא קוטל, הוא ממש קאונטר של סקארמי, הוא גם מרביץ ממש מהר, אתם רואים? מרביצה. היא מורידה ג'יינט, מורידה לבד את הג'יינט די מהר חברים, הייתי אומר. קיצור חברים, זה הקלף, וזהו, אז חברים, מחר תחצו לכפתור הפעם כדי שתדעו מחר מתי עולה הסרטון החדש, שאנחנו משחקים בעצם באתגר של הקלף החדש. וכמו שאמרתי, פותחים את התיבות האלו חברים, וזהו חברים, עד כאן זה הסרטון החדש שלי, מקווה שנהנתם, תמשיכו לתמוך ולפרגן על הערוץ חברים, אני אמשיך להשקיע בערוץ הזה בשבילכם, שיהיו בשורות טובות לכולם, אנחנו ניפגש מחר חברים, ויאללה ביי.